אנחנו מתקדמים הלאה. לקראת פינת החלון האחורי עם חוקר המוזיקה דודי פטימר, נתחיל כמה צלילים. חוקר המוזיקה דודי פטימר, שלום, שנה טובה דודי. שנה טובה, אופרה, מה שלומך? יופי, מה הבאת לנו? עדינה. טוב, נכון, זה שיר חביב כזה. מאוד. טוב, אז מדובר ביוצר וזמר בשם יגאל נוף, שהוא היה, כשמו כן, הוא חלק בלתי נפרד מהנוף של המוזיקה הים תיכונית בשנות ה-80, והוא למעשה החל את דרכו דווקא בלהקת רוק, בשם המזלות, שהם כונו לילדיה של הצ'רצ'ילים, כאילו להקת המשך כזאת. בשנות ה-70 הוא עשה הסבה מקצועית במרכאות לדיסקו רוק יותר, כי זה מה שהלך, צביקה פיקסטה, ובשנות ה-80 הוא מצא את יהודו בשירי חפלה, שירי, את יודעת, בלדות, ים תיכוניות. עדינה זה היה הלהיט הגדול שלו בשנות ה-80, שהגיע למקומות ראשונים במצעד הפזמונים. היה לו עוד שירים כמו ניגון חיי, ראש קטן וכו'. והוא עד היום מופיע, שר, וואלה. והקליט לאחרונה שיר חדש בשם חיים שלי, קוראים לו. אז איך קורה שאנחנו לא שומעים עליו? כי את יודעת מה זה שאין יחסי ציבור, וזמר ש... את יודעת, במדינה שלנו יש זמרים... לא קל, לא קל. כן, לא קל, יש צריך ציבור זמרים. אז יופי, אז בשביל זה יש את דודי פטימר כדי שיעלה אותו שוב למודעות. כן, עכשיו אנחנו נשמע דווקא שיר דיסקו מסוף שנות ה-70, אהבות יפות. יגאל נוף. דודי פטימר, תודה רבה. תודה רבה לך. ביי ביי. עם זה אנחנו מסיימים המהדורה שלנו הערב. תודה רבה ליוסי כסיף העורך, זיו דן על הביצוע הטכני, אני אופרה לחמי, מיד אחרינו, קצת אחרי השעה 8. אני אומר לכם כאן ברשת ג' את מופע הצדעה לחנני עובר, שחוגג יום הולדת 70 עם הרבה מאוד אומנים, ובמעמד נשיא המדינה. אתם מוזמנים להישאר איתנו. המשך הזנה נעימה לג', ערב טוב, ביי ביי. Oh.
אוזן שאני רחוק מכאן. ערבות יפות בבוקר היפות כמו מבקשות לא לקום לעולם. ערבות יפות בבוקר נפות חולפות כמו פרפר נעלם. אתם מאזינים לרשת ג' 89.7 FM.